אנו בקהילת חסידי ברסלב ביבניאל כמדי שנה. האדמו"ר מרו שליט"א מחלק מצרכי מזון לתושבי יבניאל, למעלה מ-400 משפחות ו-400 סלים מכובדים הכוללים עופות, בשר ודגים וכל מעדנים לכבוד החג, על מנת שמשפחות פה ביבניאל יוכלו לעשות חג הפסח ברווח ולא בצמצום. אתם רואים כאן את הילדים פה מאחוריי. שכולל למעלה מ-60 מוצרים לכבוד החג. כל זה דעה כבוד קדושת מאורו שליט"א, הצדיק מיבניאל, על מנת שיוכלו משפחות ותושבי יבניאל לעשות את החג בכבוד ולא שום חוסר. עשרת דבריה, אישה ירחה לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה